מסך הצבחים דף קי"ב, אנחנו מתחילים בתחילת פרק 14, פרק האחרון בסימן נאו מזל יאה, פרק פרת חטאת. אומרת המשנה, פרת חטאת ששרפה חוץ מגיטה וכן שעיר המשתלח שהקריב בחוץ, פטור. אם פרת חטאת שרף אותה חוץ מגיטה, חוץ מגיטה בגמרא מפרש מה זה חוץ מהמקום שבו רגילים לשרוף את הפרת חטאת. אותו דבר גם לגבי שעיר המשתלח שהקריב אותו בחוץ, הוא פטור. למה? שנאמר, ולפתח אוהל מועד לא הביאו. ומכיוון שנאמר, ולפתח אוהל מועד לא הביאו, כל דבר שראוי לבוא לפתח אוהל מועד, ופרת חטאת ולא שעיר המשתלח, לא ראוי לבוא לפתח אוהל מועד. למה? מכיוון שצריך פרת חטאת, דווקא כל העבודה נעשית מחוץ לבית המקדש, ולגבי שעיר המשתלח, זורקים אותו בעזאזל. עכשיו, כל שאין ראו, וכל שאין ראוי לבוא לפתח אוהל מועד, אין חייבים עליו. כל מה שלא ראוי לבוא לפתח אוהל מועד, לא חייבים עליו. רווה ונרבה. בן אדם שרווה בהמה, כמובן, רגע, למה פרת חטאת שרפה בחוץ היא... חוץ מגיטה, אז פטור עליה. למה? מכיוון ש... נראה כמה מגבוה. מכיוון שזה לא ראוי לבוא אל פתח או אל מועד. אבל זה לא דבר שמקריבים אותו בתוך בית המקדש. מקריבים אותו, עושים אותו בחוץ. איפה עושים פרת חטאת? מה זה פרת חטאת? פרה אדומה. אוקיי. לא אמרתי. חשבתי פרה, כן. לא, חשבתי פרה שנהיית חטאת. פרה של חטאת, זה היה מוזר. לא, חטאת זה רק הסבר סעירה, זה לא יכול להיות פרה. כן, זה היה מוזר. פרה יכול להיות לעולה. עכשיו, כל שאין ראוי לבוא, פתח הוא על מועד, הוא חייב ממנה. הרובה והנרבה. רובה, הכוונה הוא בהמה שרבעה, על פי יד אחד כמובן, על פי הבעלים, שראו להביא לקרבן. והנרבה אותו דבר, אם בהמה נרבעת, והמוקצה שהקצו אותי לעבודה זרה, והנעבד שעבדו אותי לעבודה זרה, והמחיר והאתנן, הכוונה שלו שהחליף בהמה בכלב, שנאמרו שנתן בהמה אתנן לזונה, שנאמר לא תביא אתנן זונה לבחיר כלב, והכלאיים, שכלאיים פסולים מלהיות קורבן, וגם כן הטריפה, הטריפה לא יכולה להיות קורבן, ויוצא דופן, יוצא דופן זה הכוונה שיצא על ידי ניתוח קיסרי, כל אלה שהקריבם בחוץ פטור. למה? שנאמר לפני משכן השם. כל שאין ראוי לבוא לפני משכן השם, אין חייבים עליו. אז מכיוון שכל אלה לא רואים לבוא לפני משכן השם, לא חייבים עליהם גם. לא חייבים עליהם גם כן. ולכאורה, למה צריך למצוא פסוק חדש לפני משכן השם? זאת אומרת, זה המשך של אותו פסוק. מספיק ללמוד את זה מהמילים, ולפתח אוהל מועד לא הביאו, כי הם לא רואים לבוא לפתח אוהל מועד. והגמרא לקמא בדף קי"א עמוד ב', קי"ב עמוד ב' למטה, וקי"ג עמוד א' למעלה, סליחה, בדף קי"ג עמוד א' למטה וקי"ד עמוד א' למעלה, אז הגמרא תפרט את זה. בעלי מומים, כל בעלי מומים, בין בעלי מומים קבועים, בין בעלי מומים עוברים שיקרבם בחוץ פטור. בעל מום, אם זה בעל מום קבוע, פשוט שהוא פטור, מכיוון שזה לא ראוי לבוא לפתח אוהל מועד. אבל גם אם זה בעל מום עובר, כרגע זה לא ראוי ולכן יהיה פטור. רבי שמעון אומר, בעלי מומים קבועים פטור. בעלי מומים שעוברים חייב בלא תעשה. הכוונה היא כזאת, אני בדי רבי שמעון, בעלי מומים קבועים פטור כי אף פעם לא יהיה כשר, אבל בעלי מומים שהם הרעים שעוברים, אז מכיוון שזה לא כשר להיקרב עכשיו, וזה כשר להיקרב אחר כך, אז עובר בלא תעשה, וכמו שנראה בגמרא, עובר בלא תעשה, אבל לא חייב על זה כרת של שחוטי חוץ. ובגמרא אנחנו נבין מאיפה למד את זה רבי שמעון, לומדים את זה בדף קט"ו. לא, דף קי"ד. קי"ד. המשנה מביאה עוד שתי מקרים של מחוסרי זמן. הרי מה זה בעלי מום עובר? זה מחוסר זמן. מחלוקת רבי שמעון ורבנן. המשנה מביאה עוד שתי מקרים. תורים שלא הגיע זמנם, ובני יונה שעבר זמנם. לגבי תור שלא הגיע הזמן שלו, או בן יונה שעבר זמנם, אנחנו יודעים... לא הגיע שנתו כאילו? שלא. לא בן שנה? תורים צריכים להיות דווקא גדולים. והגמרא בחולין דווקא בית עמוד ב' עמוד ב' אומרת שתורים, מתי הם נקראים תורים? משיזהיבו. זה כמה חודשים, זה לא כמה, זה לא... או בני יונה. בני יונה צריכים להיות דווקא קטנים, לשון בני יונה. ומתי הם פסולים? מתי שמתחיל להיות להם צהוב, ואז הם מתחילים להתבגר. אז אם שעבר, בני יונה שעבר זמנם, אז לגבי תורים שלא הגיע זמנם בכלל, אז הם פסולים להיות קורבן. ובני יונה שעבר זמנם, שיקרבה בחוץ, תנא כמה אומר פטור, למה? מכיוון זה לא ראוי. רבי שמעון אמר, בני יונה שעבר זמנם פטור, למה? מכיוון שהוא אף פעם לא יכול להיות ראוי יותר.
כי בן מינה כבר עבר זמנו, אתה לא יכול להביא אותו לקורבן. ותורים שלא הגיע זמנם, מכיוון שזה מחוסר זמן, תחכה עוד קצת, והגיע הזמן, אז זה עובר ולא תעשה. למה? נראה בגמרא בעזרת השם. ממשיכה למשנה ואומרת אותו ואת בנו, הוא מחוסר. זה יותר גרוע מבעלמום. יש כאן יותר רגעים, זה יותר גרוע מבעלמום. אתה דן עכשיו על הצריכות, למה צריך להביא את שתי המחלוקות? קיבלתי, עכשיו נביא את המחלוקת השלישית. אומרת המשנה, אותו ואת בנו, הוא מחוסר זמן פטור. אותו ואת בנו, הכוונה היא כזאת. לגבי בן אדם שהקריב את האמא שלו, אז את הבן הוא לא יכול להקריב היום, צריך להקריב בזה מחר. אז הוא גם מצד עצמו, גם סוג של מחוסר זמן. המחוסר זמן שהוא אומר כאן, זה מדובר שם לגבי שאם הוא עדיין בן, לא הגיע לגיל לשמונת ימים, ולפני שמונת ימים הוא פסול מלהיות קורבן, רבי שמעון אומר, הרי זה בלא תעשה. אז לפי תנא קמא פטור, רבי שמעון אומר, זה בלא תעשה. שרבי שמעון אומר, כל שהוא ראוי לבוא לאחר זמן, הרי זה בלא תעשה. ואין בו כרת. אז אליבא דרבי שמעון, הוא סובר כל שהוא ראוי לבוא לאחר זמן, אז נכון שמכיוון שכרגע הוא פסול, אז אין בו כרת. אבל מכיוון שהוא ראוי לבוא לאחר זמן, זה בלא תעשה. ונראה בגמרא, מאיפה הפסוקים, איזה פסוק לומדים את זה. והחכמים אומרים, כל שאין בו כרת, אין בו לא תעשה. אליבא דרבנן, אם אין בו כרת, אין בו לא תעשה. זה הולך ביחד. ממשיכה למשנה ואומרת, מה זה מחוסר זמן? מחוסר זמן בין גופו, בין בבעליו. אז המחוסר זמן בגופו זה מה שלמדנו עד עכשיו, לגבי תורים, שעדיין לא הגיע זמנה, בעל מום עובר, שעדיין לא התרפא, לגבי אותו ואת בנו, שעדיין לא יהיה, לא, אפשר לשחוט אותו. אז איזה נקרא, מה זה, איזה הוא מחוסר זמן בבעליו? מה זה מחוסר זמן בבעלים? מה זה הווה זווה והיולדת והמצורע? לגבי זה הווה זווה והיולדת ומצורע. עכשיו, הם צריכים להביא חטאות, והם צריכים להביא חטאות ועולות. אם הקריבו חטאתם ואשמם בחוץ, פטורים. אם הקריבו את החטאת ואת האשם בחוץ, אז הם פטורים. למה? כי עדיין לא הגיע הזמן של הבעלים. אז מכיוון שאתה לא יכול להקריב את זה בפנים, אז אתה לא יכול להקריב את זה בחוץ. אבל עולתיהם ושלמיהם בחוץ חייבים. אם הם הביאו את העולות ואת השלמים בחוץ, אז הוא יהיה חייב. למה? מכיוון שהעולה והזב, נכון שהעולה והשלמים של זב וזבה, אז עדיין לא הגיע זמנם, אבל מכיוון שהן מתקבלות בפנים בתור נדבה, לכן אנחנו אומרים שבזה הם יהיו חייבים. עכשיו, לכאורה שתי דברים אין לנו כאן. דבר ראשון, אשם אין לא בזב, לא בזבה, ולא ביולדת, ולא במצורה. ואותו דבר, גם שלמים אין בהם, והגמרא תשאל, מאיפה מצאת לנו אשם? מאיפה מצאת לנו שלמים? למה הכנסנו את הקורבנות האלה? ממשיכה על המשנה ואומרת, המעלה מבשר חטאת, מבשר אשם, מבשר קודשי קודשים, מבשר קודשים קלים, ומותר עומר ושתי הלחם ולחם הפנים ושערי מנחות, והיוצק והפוטט והבולל והמולח והמניף והמגיש והמסדר על השולחן, והמטיב את הנרות והקומץ והמקבל דמים בחוץ, כל אלה פטור. ונחזור. כל הרשימה של הדברים האלה מחולקים לשתיים. אחד, החלק הראשון, שזה דבר שלא ראוי לעלות אגבי המזבח, זה ראוי לאכילה. ומי היוצק והפוטט והבולל, שזה הדברים האלה, כל הדברים האלה, הם לא חייבים מכיוון שזה לא, זה לא עבודת מתנה, זה לא עבודת סיום, אלא זה, וזה לא עבודת תמה, זה לא עבודה שלמה. ונזכיר להסביר. אז כתוב, דבר ראשון, לגבי המעלה מבשר חטאת, בשר חטאת לא ראוי לעלות על גבי המזבח, למה? כי הוא נאכל לכהנים. בשר אשם אותו דבר, בשר קודשי קודשים נאכל או לכהנים, נאכל לכהנים גם כן. בשר קודשים קלים נאכל גם לכהנים וגם לבעלים. מותר העומר גם כן, מותר העומר נאכל לכהנים, וזה לא עולה על המזבח. ושתי הלחם ולחם הפנים, כל אלה נאכלים. ושיערי מנחות, רק לכהנים. ושיערי מנחות, שיערי מנחות הכוונה, אחרי שקמצתי הקומץ, יש בזה משום לעלות אותו בחוץ. אבל שיערי מנחות נאכלים, וכיוון שהדברים האלה נאכלים, אז באמת הוא פטור, זה לא ראוי לעלות לקורבן, למזבח השם, וכיוון שככה, אז הוא יהיה פטור. עכשיו, יש לנו עוד רשימה של דברים. היוצק, בן אדם שיוצק שמן על גבי המנחה, והפוטט, יש מנחת שנאמר לגבי מנחת, פוטט אותה פיטים, לא, לגבי מנחת מאפה, שנאמר פטט אותה פיטים, והבולל, בולל את המנחה, והמולח, מולח את המנחה, והמניף, מניף את זה. מה זה פיטים? פיטים, הכוונה החתיכות. עכשיו, והמולח, אם הוא מולח בחוץ, והמניף עושה תנופה בחוץ, והמגיש, מגיש את זה כלפי מזבח בחוץ, והמסדר את השולחן, סידר את השולחן מלחם הפנים בחוץ, והמטיב את הנרות, או שהוא מטיב את הנרות, מנקה את הנרות בחוץ, והקומץ, בן אדם עושה את הקמיצה
בחוץ, והמקבל דמים בחוץ, כל אלה פטור. למה הוא פשוט לא אומר כל דבר שהוא לא מזבח פה בכלל? שנייה. כל הדוגמאות בכלל מזבח. ואין חייבים עליו. כל הדברים האלה, הפוטט, הבולל, המונח, המניף, המגיש, המסדר את השולחן, כל אלה, אין חייבים עליו, לא משום זרות. הכוונה שאין חיוב מיטה אם זר יקריב אותם, ולא משום טומאה. אם זר עשה את זה בטומאה, לא חייבים על זה, ולא משום מחוסר בגדים, כי כהן שמחוסר בגדים הוא בעצם זר, ולא משום שלא רחץ ידיו ורגליים, אם הוא לא רחץ ידיים ואת הרגליים שלו, אז הוא לא יהיה חייב. מסביר אז רש"י, למה לכל אלה עבודות, מכיוון שיש אחריהם עבודה, זר לא חייבים למיטה. למה? מכיוון שאנחנו אמרנו דווקא עבודת מתנה, ולא עבודת סיכלות. עבודת תמה, ולא עבודה שיש אחרי העבודה. אז הם עבודה לא תמה כי יש אחרי העבודה, או זה נקרא עבודת צילוק, עבודה שיש לזה המשך. ממשיכה על המשנה ואומרת... אבל כתחיל לזר לא יעשה אותם. נראה את זה בגמרא, נראה את זה בגמרא. ודאי, ודאי, אנחנו מדברים על... הוא לא, הוא פטור, אבל פטור, אבל אסור. אני אומר, זה שונה משחיטה. עכשיו, עד שלא הוקם המשכן, היו הבמות מותרות, והעבודה בבחורות. לפני שהקימו את המשכן במדבר, אז הבמות היו מותרות והעבודה בבחורות. משהוקם המשכן, ברגע שהקמנו את המשכן במדבר, נאסרו הבמות, באופן אוטומטי נאסרו הבמות, ועבודה בכהנים. ואז מילא. קודשי קודשים נאכלים לפני מן הקלעים. קודשי קודשים דווקא נאכלים לפני מן הקלעים. קודשים קלים בכל מחנה ישראל, זה כמו, כביכול, כמו ירושלים. עכשיו, באו לגלגל, ברגע שהגיעו לגלגל, ואז, אף על פי שבגלגל השתמשו באותו משכן שהיה במדבר, אבל מכיוון שאנחנו נראה לכמן שלא היה לזה כבר גג, והם לא היו, עדיין, זה לא היה עם המסעות של המחנות, אז בזה הותרו, זה לא נחשב משכן, והותרו הבמות. ומכיוון שהותרו הבמות, אז קודשי קודשים נאכלים בפנים מן הקלעים, קודשי קודשים ודאי שנאכלים בפנים מן הקלעים, בפנים בתוך הגלגל, וקודשים קלים בכל מקום. קודשים קלים אפשר בכל מקום, כי אין בזה... בכל מחנה לא... כאילו גם? או רק בכל מקום? בכל מקום, בכל ארץ ישראל. אוקיי. נכון? עכשיו, כמה זמן הם היו בגלגל, שלא היה, זה לא היה נחשב משכן? היו 14 שנה בגלגל. 7 שנים של מלחמה, ו7 שנים של כיבוש. עכשיו זה... עכשיו, באופן אוטומטי מה אנחנו אומרים? שקודשי קודשים נאכלים, רש"י מוסיף ואומר שלא קרה בבמת יחיד רק דבר שהוא נידר ונידר, ואין מנחה בבמה, ולכן כל הדברים האלה לא נאכלים. חטאת ואשם ודאי דווקא במאות ציבורים קרבים ונאכלים דווקא לפני מן הקלעים. באו לשילו, הגיעו לשילו, שילו היה לנו המשכן שילו 369 שנה עד שאלי הכהן מת והפלישתים כבשו את עם ישראל, אז נחרב משכן שילה ואז עברו לנוב, ומשם הנוב עברו לגבעון. אז באו לשילה נשרו הבמות, ואנחנו נראה לכמה בגמרא כי לומדים את זה, כי לא באתם עד עתה אלא מנוחה ואלא נחלה. מנוחה זה בעצם שילה, נחלה זה בית המקדש. ולא היה שם תקרה אלא בית אבנים בלבד מלמטה. לא היה תקרה בשילה אלא בית אבנים מלמטה ועיריות מלמעלה, כמו במשכן. כמו במשכן היה עיריות, והיא הייתה מנוחה. זה היה נחשב, כי לא באת מטה, אלא מנוחה. ואז קודשי קודשים נאכלים לפני מן הקלעים. לגבי קודשי קודשים, זה כמו במשכן נאכלים לפני מן הקלעים, קודשי קלים, בעשר שני, בכל הרואה. למה? כי שם זה לא היה בירושלים, זה היה משכן שלו. אז כל מי שרואה את זה, כל מי שנמצא שם, כל מי שרואה הקבלת המשכן, באו לנוב וגבעון, אחרי שנחרב משכן שלו, באו לנוב וגבעון. עכשיו, נוב היה, אחרי שנחרב משכן שלו, היה לנו משכן בנוב, וזה נחשב במת, זה לא היה נחשב משכן, אז היה לנו במה גדולה, זה היה הכוונה במת ציבור, שבזה היית שוחט חטאות והשמות, ועולות ושלמים, מה שזה בעצם נדבה, זה אפשר לשחוט את זה אפילו במה קטנה. עכשיו, הגיעו לנוב, ונוב החזיק מעמד עד ששאול המלך הרג את כל כהני נוב, ואז עברו לגבעון, ביחד נוב וגבעון זה 57 שנים. אז עוד הפעם הותרו הבמות, קודשי קודשים נאכלים לפני מן הקלעים, כמו שאמרנו עד עכשיו, לגבי קודשי קודשים, חטאות ועולות. קודשים קלים בכל ערי ישראל, כי אין לזה גבול. עכשיו באו לירושלים, נאסרו הבמות עוד הפעם, ולא היה להם היתר, והיא הייתה נחלה. זאת אומרת, ברגע שאנחנו הגיעו לירושלים, אז נאסרו הבמות, והיא הייתה ולא עליהם היתר, וזה נקרא, כי לא באתם עד עתה אל המנוחה ואל הנחלה, זה הייתה נחלה. קודשי קודשים נאכלים לפני מן הקלעים, כמו שאנחנו ראינו במשכן, קודשים קלים מעשר שני לפני מן החומה, הכוונה בתוך ירושלים.
עכשיו, המשנה אומרת מקרה חדש. כל הקודשים שהקדישם בשעת איסור הבמות, והקריבן בשעת איסור הבמות, אם הקודשים הקדיש אותם בשעת איסור הבמות, והקריב אותם בשעת איסור הבמות מבחוץ, הרי לא בעשה ולא תעשה, בחבן הקראת. למה? זה ממש חוץ, זה המקרה הקלאסי של שחוט בחוץ. יש לנו איסור שמצוות עשה של ויביום להשם אלוקיך, יש לנו איסור לא תעשה, כי אנחנו אמרנו אישה מלך עוד הפעם, יש לנו איסור עשה, כל אחד לא במקום שלו. אז מדובר כאן לגבי הקרבה, לא לגבי אכילה. אז לגבי עשה, נאמר ויביום לשם, לא תעשה, כתוב ישמע לך פן תעלה, עולתך, וכל ישמע פן ועל, הרי זה לא תעשה, וחיים אליו קראת, כתוב, ואל פתח הוא אל מועד לא יבוא, ונחרטה, נפש הימי אמר. אבל מה קורה אם הקדישן בשעת יותר במות? הוא הקדיש אותה בשעת יותר במות. ואז יקריבן בשעת איסור במות בחוץ, הרי בשעת יותר במות אין בעיה של בחוץ. אבל עכשיו הוא יקריב אותם בשעת איסור במות בחוץ, הרי אלה בעשה ולא תעשה, ואין חייבים להם קראת. למה, מה זה עשה ולא תעשה? מצד אחד יש לנו מצוות עשה, כתוב שם תעלה. נכון שהקדשתי את זה בזמן איתור יותר במות, אבל יש לנו עשה והביאום לשם אלוקיך, הישמר לך זה לא תעשה, ולמה אנחנו אומרים שלא חייבים עליהם קראת? במקרה כזה, מכיוון שהעזרה ועונש דווקא בשעת ההקרבה, והרי בכאורה, זה באותו, זה, אנחנו אומרים שלא חייבים לקראת, מכיוון שהגמרא אומרת בדף קובב שעד כאן הוא מדבר בקודשים שהקדישן, אבל קודשים שהקדישן בהיתר, בשעת היתר במות, והקריב אותם בחוץ בשעת איסור במות, אז נאמר זאת להם ואין אחרת להם. למדנו את זה מהמילה, מהעיתור של המילה זאת. עכשיו, מה הדין אם הקדישם בתר איסור הבמות והקריבם בשעת היתר במות? הוא הקדיש אותם בשעת איסור הבמות, ואז מלא באופן אוטומטי, ברגע שהוא הקדיש אותם בשעת איסור הבמות, מאותו זמן קוראים בזה והביאו לשם, יש מצוות עשה להביא את זה לשם. אבל אז הוא הקריב את זה בשעת היתר במות, והקריב את זה בחוץ, שזה מותר לו להקריב את זה בחוץ. הרי לא בעשה, זאת אומרת, מכיוון שהיינו צריכים המצוות עשה שהקריבו להשם. ואין בהם לא תעשה, אין איסור לא תעשה, ואין גם קראת בוודאי. למה? מכיוון שאין לך את הבעיה שישמע לך פן תעלה אלותיך, כי מותר לך לעשות את זה בחוץ, לשחוט אותה בחוץ ולעלות את זה בחוץ, וחוץ מזה אתה לא חייב את זה קראת, מכיוון כשכתוב, ולפתח הוא על מועד לא הביאו. וכאן, הוא לא צריך להביא את זה לפתח הוא על מועד. עכשיו, ואילו קודשים קרבים במשכן? מה הקודשים שקרבים תמיד במשכן? הכוונה מדובר לגבי קודשים שהוקדשו למשכן. הכוונה היא כזאת, קודשים שקדושו במשכן בזמן שהיה משכן מדובר כאן בגלגל. הכוונה בזמן יותר במות, מתי אנחנו מקריבים דווקא במשכן בגלגל, או אותו דבר גם לגבי נובי גדול. אז קודשים שקדושו למשכן במיוחד בשביל זה, או קורבנות ציבור, כל אלה קרבים במשכן. עכשיו, קורבנות יחיד בבמה. קורבנות היחיד, אתה יכול לקרוא את זה בבמה, קורבנות היחיד שקדושו במשכן, יקרבו במשכן. אבל אם קורבנות יחיד, עולה או שלמים, שאתה הקדשת את זה דווקא למשכן, אז הם צריכים דווקא במשכן. ואם יקרבה בבמה, פתור. כי למה? מכיוון שזה לא צריך. בעיקרון אפשר להשתמש בזה, להקריב את זה גם בחוץ. כי אין לא עזרה ולא עונש, מכיוון שאותו הבמות. אבל בכל אופן אסור לשנות, מכיוון שכתוב, כאשר נדרת על השם אלוקיך נדבה, ומכיוון שאתה נדרת בזמן שהיה לך משכן. זה לא נהיה מיוחד למשכן ברגע שאמרתי משכן? לא, זה נהיה מיוחד למשכן. הבנתי, אבל למה זה נהיה מיוחד למשכן? מכיוון שכתוב, כאשר נדרת, תשמור ועשית. אבל מכיוון שמותר קורבנות כאלה לקרב אותם בחוץ, אתה לא חייב להם שום שוחט ומעלה בחוץ. מה בין במת יחיד לבמת ציבור? מה ההבדל בין במת יחיד לבמת ציבור? ונראה את זה בגמרא. מה, את כל הפרטים של הדברים האלה. ועכשיו מדברים לגבי במה ציבור, לגבי גלגל, נובי גבעון. אומרת הגמרא, סמיכה, בבמת ציבור צריך לסמוך, בבמת יחיד אין סמיכה, שחיטה בצפון זה דווקא בבמת ציבור ולא בבמת יחיד, ומתן סביב, הכוונה לתת סביב, הכוונה 2 של 4, שאנחנו נותנים את זה על המזבח, זה צריך להקיף את המזבח, ותנופה צריך להניף כלפי המזבח, והגשה צריך להגיש לגבי מנחות. רבי יהודה אומר, אין מנחה בבמה. אני בדשתת רבי יהודה, אין דבר כזה מנחה בבמה, וגמרא מסבירה מאיפה אנחנו יודעים את זה. אותו דבר גם כן כיהון בבמת ציבור, אז דווקא כהונים, כהנים בגדי שרת וכלי שרת, וכל אלה כהנים בגדי שרת, כי אלמלא יש לו בגדי שרת אז הוא זר, וכלי שרת הכוונה, בבמות אין דין כלי שרת, ועוד דבר, וריח ניחוח. מה זה ריח ניחוח? הרי
בבית המקדש ובבמת ציבור, אסור לשרוף את זה בחוץ, זאת אומרת להתחיל לצלות את זה בחוץ ולשרוף את זה בפנים. כי עיקר הריח הולך בזמן הצליעה, אלא צריך לצלות את זה מההתחלה בפנים. ומחיצה לדמים, הכוונה יש את חוץ הסקרה שמבדיל בין דמים העליונים ודמים התחתונים, דווקא בבמת ציבור ולא בבמת יחיד, וריחוץ ידיים ורגליים דווקא בבמת ציבור ולא בבמת יחיד, אבל הזמן והנותר והתמה שווים בזה או בזה. הכוונה, מה שנסל במחשבת חוץ לזמנו, או מה שנותר, או מה שחייבים עליו שהוא אכל את זה משום נותר ותמה, זה שווה בין בבמת ציבור, בין בבמת יחיד. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בוא נראה הלכה. אנחנו עדיין בהלכות נטילת ידיים. כתב השולחן ערוך, עם רבים מסובים מסעודה, הגדול נוטל לידיו תחילה, והראש היה רגיל ליטול באחרונה שלא להפסיק ושלא לדבר. זאת אומרת, לכתחילה, תן לגדול להתחיל, אבל הראש רצה כמה שפחות יהיה הפסק, ולכן הוא נהג ליטול בסוף. כתבו הפוסקים שכאשר סועדים יחד כל אחד מהסועדים והוא בעצמו על הפת, ואינו ממתין לגדול שבחבורה שיבצה ויוציא את הסועדים מידי חובתם. עכשיו, אל תמתין לגדול, אלא כל אחד יוכל לעצמו. עכשיו, חוץ מזה, יש לכבד את הגדול שיטול ידיו ראשון ויתחיל בסעודה. אולם, במקום שכל הסועדים ממתינים ויוצאים ידי חובתם ויציאת הקדוש שבחבורה, כמו בליל שבת או בשבת, יטלו כולם ידיהם תחילה, והגדול שבחבורה יטול באחרונה, כדי שלא יהיה צריך להמתין זמן רב בנטילה לפציעת הפת. זאת אומרת, שהגדול, זה שבוצע את הפת, שכמה שפחות הוא יחכה. הנוטל את ידיו צריך להיזהר שלא להפסיק בדיבור בין הנטילה לברכה על נטילת ידיים, שאין להפסיק בין עשיית המצווה לברכה שמברכים על קיום מצווה. עכשיו, כאן הוא מביא שבכל מקום, בדבר שיכול נזרק אליו, שאין לברך אשר יצר בין נטילת דן לנבחת הנטילת דן, כשהוא הפסק, למדנו את זה כבר מקודם. כתבו הפוסקים שאותון שנזהרים שלא לדבר בין נטילת דן לנבחת המוציא, אולם בין נטילת ידיים לברכה אינם מקפידים, הרי הם טועים וצריך להזהירם על כך. מי זה שוכנו אחריו? ודרושי הצלח, ומה מאוד עסקתי בסעודות שאפילו הלומדים אינם נזהרים בין נטילה לברכת נטילת ידיים, ויותר הם נזהרים להפסיק אחר ברכת נטילת ידיים לברכת המוציא. ותראותו בידם, כי קודם ברכת ידיעת ידיים עם סך צריך לטול שנית, ואחר ברכת ידיעת ידיים הוא רק זהירות בעלמה. זאת אומרת, ראוי להיזהר גם בין הנטילת ידיים, בין הברכה לנטילת ידיים לסעודה, אבל גם בין הנטילה לברכה, גם זה מעיקר הדין. ברוך ה' לעולם, ואמן.